בואו נראה את תמונת היום שלנו שהיא בעצם VTR, כלומר קטע וידאו. אני לא עשיתי דבר כזה כראש ממשלה. אני כראש ממשלה לא תקפתי אתה לא תקפת את החוקרים, את המשטרה, במהלך החקירות שלך? לא, מעולם. אני זוכר תידוחים של מקורביך שתקפו את השוטרים. סליחה, סליחה. תראה, אתה רוצה להגיד לי שכל תקופת החקירות אתה שמרת על כבוד מערכת המשפט, לא אמרת שרוטפים אותך באותם ימים, לא אמרת שהם ממציאים עליך תיקים. אני זוכר את התקופה הזאת, הייתי עדיין, אתה יודע, הייתי, ציקרתי אותך. זאת לא הייתה תקופה פשוטה. זה לא הבדל קוסמטי בינך לבין... לא, מה זה הבדל עצום. אני אומר את הדברים היום כאזרח פרטי, כשאני אינני בתפקידי, ומי שאתה מדבר עליו, מנצל את מעמדו כראש ממשלה לאיים על אנשים שהוא יכול לפטר אותם, ושהוא יכול להפריע לפעולתם, והוא עושה את זה כלפי אנשים שהוא מינה אותם, ומסתבר שבמקרים מסוימים, תוך פלפולי עיניים או גלגולי עיניים לגבי התפקידים שצפויים להם בעתיד. ראש הממשלה שישב בכלא על שוחד, אהוד אולמרט, הוא לא מזכיר את שמו של ראש הממשלה הנוכחי, הוא רק אומר, אהוב וכו' וכו'. וזה מעלה מספר שאלות. אחד, לגבי האם הרביליטציה או לא רביליטציה, ובכלל, והדברים שהוא אומר, נפתח עם זליגר. הוא המליץ אגב לראש הממשלה להתפטר. תראה, עזוב את ההמלצות שלו. אגב, תודה שזליגר והוא אותו מזל, אז טוב שפתחת איתו. אני מבין שאדוני החליט היום לשתוח לנו פה. תראה, מזל מזניים. אדוני, קוראים לך מרים בנימיני? היום אני בקטע של אסטרולוגיה. אוקיי, בסדר גמור. מזל בתולה, מזל סרטן והכל. אין ספק שהפרשנות הפוליטית עלתה מדרגה היום בשילוב עם אסטרולוגיה. אני מציע, אני מקווה שאנחנו הפוליטיים שחיים, יש דברים בג'ו או לא? גם קדימה מוסיפים. חברים, אני יש לנו פה עסק רציני, זה ראש ממשלה. זה לא פחות רציני ממה שהוא לך. אוקיי, חברים, אני קורא אותך לסדר פעם בשנה מרים. כן. תראה, מה שהוא אמר גם בתוכנית הזאת, גם בתוכניות אחרות, ברעיונות וכל אלה, זה לא כל כך מעניין. אמר דברים טובים, אמר בעיקר שטויות, וזה לא מעניין. רק מה, יש כמה אנשים שחושבים שברגע שבאדם היה בכלא, אחרי שהוא יצא מהכלא, אסור לו יותר לדבר. הוא צריך לשתוק, הוא צריך לשבת בבית. סליחה, הבן אדם שילם את חובו בחברה, הבן אדם יכול עכשיו להופיע בכנסים, הבן אדם יכול להופיע בטקסים, הבן אדם יכול להופיע איפה שהוא רוצה. מותר לו להגיד מה שבא לו, מה שזה, אתה לא צריך לקבל את זה, הוא אומר שטויות. אני חי במדינה דמוקרטית שבעיניי מי שבכלא סיים את הרצאות. אני מסכים איתו. אני גם מסכים איתו, רק שהיית מתאמן וגם אתה. למה? זה לא השאלה אם מותר לו לדבר או לא, שידבר כמה שהוא רוצה. כשעיתון מאוד גדול גם רוצה לקדם את הספר שלו, זה גם בסדר. כשרוצים להכניס אותו חזרה למערכת הפוליטית, שרוצים לספר לנו... מי יכול חוקים? אני הקשבתי לך. שמספרים איזה ראש ממשלה אדיר הוא היה, כי פעם אחת הוא הורה על איזה פעולה. כשרואים את הרן המביך שלו לריבה, שהוא שיקר בו מההתחלה עד הסוף. ואז יודעים שהוא לא ראש ממשלה גדול. שיקר מההתחלה עד הסוף. ברעיון נכון, אתה צודק. איתן, אין לי בעיה. רק תגיד שזה מביך. זה מביך. תגיד שקרן. מותר. מותר אבל לדבר. מותר לבן אדם. מישהו מסר? לא. אז אני שמח. הראל, יש דבר יותר מעניין מלשמוע את אולמרט היום. על החוויות שלו. אולמרט. אולמרט. מה הוא אמר, מה הוא לא אמר. חתך סלג. כמנהגה של התקשורת הישראלית בכל מקום. גם אני שבזמנו הייתי צריך לעשות איזה כתבה על משהו, בחרתי את המרואיין הנוח לי. תמיד המרואיין הנוח לי, סליחה. כולם בוחרים, בלי שאלות קשות, לא קרה שום דבר, אבל אני אגיד רק משפט אחד. מה אתה אומר על מה שהוא אמר? אם מותר להסיר לשעבר להתראיין, ומותר להסיר בהווה להתראיין, אני חושב שראיון עם יגאל עמיר יהיה הרבה יותר מעניין ומהותי עם ראיון עם אולמרט, ואני מצפה אולי עכשיו שמחלקת החדשות של ערוץ 20 בעזרת השם, יגישו בג"ץ סוף סוף, ויבקשו לראיין את התימני. אבל אני אסביר לך, מכיוון שאסור לראיין בדרך כלל אסירים גם, נניח הייתי שמח לראיין אנשים, נגיד זאב רוזנשטיין. כן. אני לא יכול לראיין אותו. היו כבר אסירים שראיינו בכלא, שאלתי אילנה דיין. מה שמותר לאילנה דיין, צריך מותר גם לנו. אני אילנה דיין. דנה, תסכמי לנו את האירוע. נורא מעצבן אותי מה שאמרתם על גיל ריבה, לדעתי הוא עשה ראיון מדהים, וזה שבן אדם נראה או שהוא אישה חמודה, או שהוא חמוד חבר. לא דיברנו על הרעיון של מה שאולמרט אמר, לא גיל ריבה. הבנתי. הוא אמר שם שני משפטים שמאוד תפסו לי את האוזן, שרציתי לדבר עליהם. אחד זה, הוא אמר שטלנסקי לא מספיק חשוב להיות נבל. כל הרעיון הזה הוא שוחה בשמן זית, הוא זכוח בטירוף. לא מספיק חשוב להיות נבל, ואז אתה מבין שחשובים כנראה בעיני אולמרט. יכולים להיות נבלים. כן, יפה, מעניין. ואז שאלו אותו בסוף הרעיון אם הוא חטא לדעתו בחטא הגאווה. ואז הוא נתן את התשובה הכי שחצנית ששמעתי בחיים שלי. הוא אומר, כולם חוטאים בחטא הגאווה?
וגם אני. היה עוד דבר שאשתו שאמרה לו, הוא שאל אותו יפה, מה אשתו אמרה לך? הוא אמר, אליזה תמיד אמרה לי, תסתפק במה שיש לך. נכון. תסתפק, ואני לא יודע לעצור, תמיד רציתי. עוד. טוב, אנחנו כמובן נסתפק, כולנו נסתפק בציור של ברושים, אני מקווה מאוד שאני אצליח. אתה מכיר את הסיפור? אני לא יכול לחזור על המקנות שאני לא יכול, אני רוצה לספר אותו. אבל אי אפשר להוכיח אותו. על הבגז. לא, כי הוא שמועה. שמעון, יש הבדל בין שמועה לידיעה מבוססת. אני שמח שאתה מסביר לי מה זה עיתונאי. אני בהחלט עיתונאי. תודה רבה. בכל זאת, הייתי בגלי צהל. סליחה שנמשיך.